החיות האדם המטומטמים האלה עושים את זה הכי חזק שהם יכולים והם לא יכולים לגרום לנזק במצב כזה הם לא יכולים לגרום לי לצאת החוצה מהבית כמו שהם רוצים. ההפליצות האלה הם עושים הכי חזק. ושמתי עוד כמה מגנטים וזה נחלש <laughs> עם מחשבים <laughs> אני יושב מול המחשב עושה מה שאני רוצה ועושים חזק כאילו שאני אצא הם לא יכולים לעשות כלום עם האלה. אם ככה המגנטים עם מחשבים ושם זכרם לעומת זאת עם הדקירות משום מה הם חוששים להמשיך כבר איזה שעה שלא עשו לי דקירות הזנזונות האלה בשני הבוענים של הרגליים באצבע האמצעית של רגל ימין בשתי הברכיים בפיקות של הברכיים כל כף רגל ימין באמצע בין הקרסול לברך ימין אחרי זה בשק האשכים אחרי זה בפי הטבעת בתוך הגוף Ee, כאילו ליד פי הטבת בתוך הגוף ee, אחרי זה, פה בעצם החזה אחרי זה, זה בגב אני עם מגנט של חמש קילוגרם אחרי זה באגודל של יד ימין, באצבע האמצעית ופה יש איזה משהו שפולט קרינה וגירוי אותו דבר פה בגרוגרת פה באוזן שמאל ובתוך, ופה איזה התקן סמוך לאוזן שמאל התקן פה במרכז הראש פה מעל העין ימין שמקושר אל המוח ומקושר אל העין, עם אחשם הממ... ועכשיו הם עושים ככה, הכי חזק שהם יכולים מפליץ את הקרקעות האלה, והם לא יכולים לגרום לנזק, עם מוח אחשם המחיות אדם. בהמשך לכל מה שסיפרתי על הניתוח מוח בקפיאה שהם עשו לי.